שלום, וברוכים הבאים לסרטון היכרות למערכת My Business CRM. בסרטון זה נסקור בצורה מהירה את כל המודולים הקיימים במערכת. מצד ימין ניתן לראות את התפריט הראשי לניווט במערכת. בפעמון מצד שמאל למעלה ניתן לראות את כל התזכורות על משימות ופעילויות פתוחות שעליי לבצע. תחת שם המשתמש ניתן להיכנס לסביבת הפיתוח, וכן להחליף סיסמה ולהתנתק מהמערכת. במסך הראשי של הדשבורד ניתן לראות את דוחות העבודה שהוגדרו עבור המשתמש הנוכחי. בעולם הלידים ניתן לראות ולחפש באמצעות פילוחים שונים את כל הלידים שקיימים במערכת. ניתן לערוך את הליד על ידי לחיצה על העיפרון בצד שמאל ולשמור את השינויים. כשניכנס לליד ספציפי נוכל לראות מצד ימין את כל פרטי הלקוח הבסיסיים, ומצד שמאל נראה את ציר הזמן עם כל העדכונים שבוצעו תחת הלקוח. ניתן להמיר ליד ללקוח. מתוך הלקוח נפתח את תהליך המחירה, ובכרטיס זה נוכל לראות את כל פרטי המחירה ולהוסיף מוצרים. מצד שמאל למעלה ניתן לשייך אינטראקציות תחת מחירת הלקוח. הוספת הערה עם אפשרות לצרף קבצים, שליחת אימייל שיתועד תחת הכרטיס, הוספת משימה עם אפשרות הקצאתה למשתמש ספציפי, הקמת פעילות שתופיע כאירוע ביומן המערכת, שליחת SMS ללקוח. בעולם אנשי הקשר ניתן לראות את כל אנשי הקשר הקיימים במערכת ולבצע חיפוש באמצעות פילוחים שונים. בעולם המשימות ניתן לראות ולסנן משימות עתידיות שיש לבצע. ביומן המערכת ניתן לראות את כל האירועים שיש למשתמש בתצוגה יומית, שבועית או חודשית. בעולם המחירות ניתן לראות את כל המחירות בתצוגה של פייפליין לפי שלבי המחירה או בצורה טבלאית. בעולם פניות השירות ניתן לראות את כל הפניות הקיימות במערכת ולבצע חיפוש באמצעות פילוחים שונים. בעולם הדוחות ניתן לראות את כל דוחות המערכת של המשתמש. בממשק ההגדרות ניתן להוסיף ערכים בצורה פשוטה ומהירה. לדוגמה, ניתן להוסיף שלב במחירה תחת הוסף ערך. הרשמו באתר והתנסו חינם במערכת. תודה שצפיתם.